Shabbat Shalom. Shalom. Take a deep breath. Shabbat is here. The week ends. And the week ends with the Shabbat, with peace, with community, with Torah, with song, with prayer, with vision. We're going to begin on page 10. Singing the first line of the last stanza of Yedid Nefesh. The first line of the last stanza on page 10, Yigalena, asking God on the Shabbat to bless us by revealing God's presence to us and spreading over us a canopy, a shelter, sukkah of peace. היגלנה ופרוס חביב עלי את סוכת שלומך היגלנה היגלנה ופרוס חביב עלי את סוכת שלומך היגלנה, היגלנה, ופרוס חביב עלי את סוכת שלומך. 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 אנחנו נרנן on page 11. אנחנו נרנן על הרומה נעריע לצור לשם נקדם הפנה בתודה בשבירות נעריע לו אנחנו נרנן על אדוני נעריע לצור לשם נקדם הפנה בתודה בשבירות נעריע לו כן גדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים אשר בידו מחקרי הארץ ותועפות הרים לו. לכו נרנן על אדוני, נעריע לצור אישנו, נקדם הפנה בתודה, בזמירות נעריע לו. לכו נרנן על אדוני, נעריע לצור אישנו, נקדם הפנה בתודה, בזמירות נעריע לו. בואו נשלח הלב ונרחב ונברכה לפני אדוני עוזנו. לכו נרנן על אדוני, נעריע לצור אישנו, נקדם הפנה בתודה, בזמירות נעריע לו. לכו נרנן על אדוני, נעריע לצור אישנו, נקדם הפנה בתודה, בזמירות נעריע לו. כי הוא אלוהינו
אנחנו אמריתו בצאן ידו היום אם בקולו תשמעו לכו נרנן על אדוני נהריה בצור אישנו נקרא פניו בתודה מזמירות נריע לו לכו נרנן על אדוני נהריה בצור אישנו נקרא פניו בתודה מזמירות נריע לו אל תקשו לבבכם כמריבה כיום עשה במדבר אשר ניסוני אבותיכם וחנוני גם ראו פעולי לכו נרנן על אדוני נהריה לצור אישנו נקרב פניו בתודה מזמירות נריע לו לכו נרנן על אדוני נהריה לצור אישנו נקרב פניו בתודה מזמירות נריע לו 40 שנה קודדו ואמרם צועל לבבהם והם לא ידעו את דרכי אשר נשבעתי באפי אם יבואון אל מנוחתי לכו נרנן על אדוני נהריה לצור אישנו נקרא פניו בתודה מזמירות נריע לו לכו נרנן על אדוני נהריה לצור אישנו נקרא פניו בתודה מזמירות נריע לו Page 13. שירו לאדוני שיר חדש שירו לאדוני כל הארץ שירו לאדוני ברכו שמו ועשו ביום ישועתו אוי ספרו הגויים כבודו בכל העמים נפלאותיו כי גדול אדוני ומורם מאוד נוראו אדון אלוהים כל אלוהי עמים אלילים באדוני שמיים מסע עוד והדי להבה עובד תפארת במקדשו עבור אדוני משפחות תמיד עבור אדוני כבוד עבור אדוני כמות שמו שאו מנחה ובורך חצרותיו השתחוו לאדוני בהדרת קודש הילו מפניו כל הארץ אמרו לגויים אדוני מלך אף תיקון תבל התיכון ידין עמים ונשרים ישמחו שמיים ותגל הארץ ירק מים ובנו יעל סדן וכל אשר בו אז ירננו כל הסייר לפני אדוני גיבה ישפוט הארץ ישפוט בצדק ועמים באמונתו
Page 15, אדוני מלאך תגל ארץ ישמחו רבי מנה ונפל סביבה צדק ומשפט וכל כיסו אשתי לפניו תלך לנסר שריו היו רק המתגל ולא כל הבדגל היו שכל הבדגל שמה ותשמח ציון ותגרנה מנות יהודה למען משפטיך אדוני כי אתה אדוני עליון על כל הארץ מאוד נעלית על כל אלוהים אוהבי אדוני צינורה שומר נפשות חסידיו מיד רשעים יצילם עוזרו לצדיק ולשל לב שמחה שמחו צדיקות באדוני והודו לזכר קודשו Page 17 מזמור שיר של הנפלתו עשה שיעה לו ימין זו קודשו יאמין שבתו כל הצוות היו לנו כל יצפיצחו אלינו וזמרו זמרו ירמיה מומלו תבל ויוש להירה נערות ימחאוכם יחד יחד ערים ירננו אדוני כי בא לשפוט הארץ ישפוט תבל בצדק ועמים ושרים Page 19 אדוני מלאך יהוד אדוני בציון גדול ורם כל העמים משפט דגה גולת עשית למושת אבונה משה ואהרון בכהניו ושמואל בקוראי שמו קוראים אל אדוני והוא יענה אדוני אלוהינו אתה ענית אל נושא היית להם ונוקר על עלילותם רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו כי קדוש אדוני אלוהינו Page 21 מזמור לדוד המול אדוני ונאלי עבוד אדוני תעבוד ועוד כמות שמו השתחוו לאדוני בהמרת קודש עולמי על המים ואל הכבוד שובר ארצי ישמר אדוני את הזה הלבנון וירקידם
ורמי כל אדוני קוצף לאבותיש כל אדוני יחיל מדבר יחיל אדוני מדבר קדש כל אדוני יחולל הידו ויבסוף ירום ובחלום כולו אומר כבוד אדון לממור ישע וישב אדוני מלך מעולם אדוני רוב ועמו ייתן אדוני יברך בטוב ושלום Maybe seated. This week's Parshat Kitavo contains one of the most difficult, dramatic sections of the Torah because it includes a section of blessings and a long section of very difficult curses, things that will happen regarding the upholding or not upholding of the covenant by the people of Israel once they move from the wilderness into the land. And the Torah speaks in very harsh terms about the terrible things that happen if the people decide not to follow the covenant. The covenant is serious. It's not a joke. It's a relationship between God and the people that has serious consequences if the people disregard the terms of the covenant. And so the blessings are beautiful blessings and the curses are terrible curses. And as I was reading into the parasha, I remember that we stand, of course, at the threshold of a new year. We stand in between this year and the year that is about to unfold. And there's a poem we sing in this community and is sung in many communities around the world called Achot Ketana, which was written in the 13th century in Catalonia. And this poem is sung, the beginning of the poem is sung before, it's sung in the course of the previous year, and it ends once we've crossed into the new year. The first part of the poem, the bulk of the poem, deals with terrible things. Achot ketana tefilotea, we sing. You know the music. Achot ketana tefilotea. We sing this every Rosh Hashanah. And we sing about Achot ketana is the people of Israel, and it's also each one of us. And the poem talks about all the terrible things that we have experienced in our history and also in our personal lives. And we say, Tichle shana v'kilelotea. May the year and all its curses end. May all these curses be left behind. And the poem goes through a litany of terrible things that happened to us in our history, to us as a people, or to us individually.
And at the end of the poem, when we've crossed into the new year, it says, "Solu solu," in the word, in the voice of God. It says, "Solu solu mesilotea," which is a quote from the Haftarah that we read in the morning of Yom Kippur of the prophet Isaiah, who says, "Pave a way for my people, that they may be moved into the land, that they may be restored, that they may live with blessing, that the curses be left behind." And so we end with the invitation by God, "Solu solo mesilotea," pave the way. And then we end with the words, "Tachel shana ubirchotea," may the new year begin and its blessings. The interesting thing is that the end of the poem, according to the reading of many scholars and those who have interpreted this poem, is in the voice of God, who says, "Pave the way." Talking to whom? Talking to us. You pave the way for a new year of blessings. Leave the curses behind and pave the way for a new year of blessings. And this is the work that we have to do. This is not just a hope. It's not just some expectation that these things will happen by themselves. But it's an invitation in the new year, in the measure of our possibilities, to do everything we can, intentionally and carefully and lovingly and with dedication and devotion, to do everything we can to bring blessing into our lives and into the lives of others. Everything we can so that the new year will be a blessed year. And as we stand on this Shabbat, just 9 days away from that moment when we cross that line into the new year, let us pray and let us also determine ourselves to do everything we can to live in the measure of what's possible. We don't control everything, but what we control, the curses on one side and the blessings ahead of us. Solu solu mesilotea, let's pave the way for a year of blessings. Chadodi on page 23. לך דודי לקראת קלה, ונשמה נקבלה. לך דודי לקראת קלה, ונשמה נקבלה. שב זכור בדיבורך, השמיענו אל המיוחד. אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה. לך דודי לקראת כלה, ולשבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, ולשבת נקבלה. דודי לקראת כלה, ולשבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, ולשבת נקבלה. אוי מקדש מלך עיר מלוכה, קומי צאי מתוך ההפכה. רב לך שבט בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך אליו. לך דודי לקראת כלה, ולשבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, ולשבת נקבלה.
נערים מעפר קומים לבשי בגדי תפארתך עמים על יד בן ישי בית הלחמים קורבה אל נפשי גאלה לך דודי לקראת כלה בן שבת נקבלה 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 לא תבושי ולא תקרבי מה תשתוכחי ומה תהמי בעולם בך יסו אני עמי ונבנתה עיר הגדולה לך דודי לקראת כלה בן שבת והיו למשיסה שוסייך ורחתנו בוודאי יסיס עלייך אלוהייך סוף עוצמת הגדלה לך דודי לקראת עטרת פלה קרם בשמחה ובסהולתו חמונה המסגולה ויחלה שבת המלכה לך דודי Be seated.
השיר ליום השבת is on page 27. ולזמר לשמך עליון טוב טוב להודות לאדוני להגיד בבוקר חסדך להגיד בבוקר חסדך באמונתך בלילות, באמונתך בלילות, טוב טוב להודות כי נאוהביך אדוני, כי נאוהביך יוביל חסרות אלוהינו יפרחון עוד ינובון בשיבה עוד ינובון בשיבה דשני ורענני יהיו טוב טוב להודות לאדוני להגיד כי ישר אדוני להגיד כי ישר אדוני סורי ולא עליו תבוא טוב טוב להודות אהבתי כל תבל בלתי עדותיך נאמנו מאוד עדותיך נאמנו מאוד לביתך נא בקודש אדוני לאורך ימים. Please rise from our Ariv Baruch, page 39a. את אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. אתה אדוני לכל המעשה החוכמה פותח שערים מתמונה משנה למעלה היום הלילה הוא מעביר יום ומביא לילה מבדיל בין יום ובין לילה אדוני צבאות שמו אל חי וקיים תאמין ימלוך עלינו לעולם ועד ברוך אתה אדוני המעריב ערבי. Page 40. כי הם חיינו לאורך ימינו ובהם נגע יומם ולילה ואהבתך תסיר
Baruch atah Adonai, Oel Amo Yisrael. Page 43A. וקיים עלינו כי הוא אדון זולתו. עלינו ולמסרנו, ונפשנו. שם נפשו החיים נתן לנו את רגלינו, וגבולות אויבינו, כאן כל סודנו. אותו מופתים לעלמות בני העם, שותפיהם וצונאיהם, בתיבות טיבה ורוב על הגבולתו שלו ולשמו. אותו ורצון. Page 44. מלכותו ברצון קיבלו עליהם. משה מרים ובני ישראל לך נושיע בשמחה רבה. בשמחה רבה ואמרו לה מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נהדר בקודש נורא תהילות אוספת נורא תהילות אוספת מלכותך רעו בניך בוקע ים לפני משה זארי ענו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד. היי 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 כי יפד אדוני את יעקב וגאה לו מיד חזק ממנו. ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Pray for peace, page 45. Ashkivenu Adonai, Kavim Shalom, Amidenu Malkeinu Lachayim, Kosoleinu Sukat Shalom Lecha, Etamneinu Yitzhak
תקננו עצתו לפניך ושוב למצילנו תקננו ושמות צאתנו ובואנו לחיים ונשמות מעתה ועד עולם ופרוס עלינו סוכת שלומך ברוך אתה אדוני הפורץ סוכת שלום ועל כל עמון ישראל ועל כל יושש ותבל ועל ירושלים אמן שמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורתם ברית תורה ביני ובין בני ישראל אותי לעולם אותי לעולם כי ששת ימים עשה עלי את השמיים והארץ וביום אשר יהי וביום אשר יהי שבת ויהי נפש יתגדל ויתקדש מרבה בעלמה דברה קירותי וימליך מלכותי בחייכון וביומכון ובחיי כל בית ישראל בגלה ובזמן קריב ואמרו אמן יש מרבה מברך יעלמון ויתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתרעשה ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמד קודשה ברכו לאלה מן כל ברכתה ושירתה צדוש בחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו We face to Yerushalayim towards the east for the silent Amidah. The formal text pages 47 to 52 were the prayers of your own heart.
לעודך, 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 בטהר ליבנו, לעודך, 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 בטהר ליבנו, לעודך, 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 Please remain standing via Chulu, page 53. וכולו השמיים והארץ וכל צבאם וברך על אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רבקה אלוהי רחל ואלוהי לאה האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון קונה שמיים וארץ אמן יחמו ביום שבת קודשו כי בם רצה להניח להם לפניו לעבור מרעב ופחד ונותן לשמוע בכל יום תמיד מאוד הברכות אל עולת אדון השלום מקדש השבת ומראה שביעי ומניח בקדושה ועם ידעו שני אוהלי זכר למעשה לראשי אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו רצנה במנוחתנו קדשנו במצוותיך שים חלקנו בתורתך שבנו מטוח ושמח נפשנו בשורתך וטהר ליבנו לעובדך באמת וינחילנו אדוני אלוהינו באהבה ורצון שבת קודשך ואנוכו בכל ישראל מקדשי שמך וברוך אתה אדוני מקדש השבת. Please remain standing. Kaddish Shalem, page 54. יתגדל ויתקדש שם רבה בעלמה דברת קהילותו במלכותו בחייכון וביומכון ובכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן יש מרבה מברך לעלם ומריה יתברך המשתמע מתפאר ודרומה מתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמדי קודשה ברכו לאלה מכל ברכתה ושילת השמחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו אמן אמן יש רמה רבה בנשמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן עושה שלום במרומיו ויעשה שלום
עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו This Shabbat we celebrate Lev Roda becoming a bar mitzvah. He'll lead us in Kiddush on page 55. If there are any children are here, we'd love to invite you to the front to get a cup of juice. And also, if you're here for the first time, don't be shy. We'd also like to welcome you up close and say Shabbat Shalom. So please come forward for Kiddush. All the children come under the talit. המלאך הגואל אותי, המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים, תקרב בהם שמי. בשם אבותיי, בשם אבותיי, אברהם ויצחק, והתגוררו בקרב הארץ. Blessing for all our children, Yisimcha Elohim ke'Ephraim u'Manasseh, Yisimech Elohim ke'Sarah Rivka Rachel Leah. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך, ישם לכם שלום. Amen. Page 56 עלינו. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש, ברוך הוא שכבוד השמיים ויוסד על השמיים. תעזר להעביר גילולים אלינו, שוטט לך איתם, כתוב בתורתך, נעים לעולם ורד. כתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ,
ביום ההוא יהיה אדונייך ושמו יבהל. Mourners Kaddish, all those in mourning are marking a yahrzeit on page 58. We extend condolences this week to Beatrice and Fred and Marjorie on the death of our member Charles Cooper, Beatrice's husband, and Fred and Marjorie's dad. We extend our condolences to you and to Paul Felcher and Gary Peterson and their children Esther and Lev on the death of Paul's mom Carol, to Craig Charney and his son Ariel on the death of Craig's mother Lena, and to Ben Friedman, Angelina, Faranda Friedman and their children Javier and Sophie on the death of Ben's father Mordechai. Kaddish, page 58. Yitzgadal v'yikadash shemei Rabba. Amen. V'yamad yivrach v'yirtei v'yamlich malchutei v'chayechon v'yamechon v'chayei d'chol beit Yisrael ba'agala v'zman kariv v'imru Amen. Yehi Shemei Rabba v'barach v'yalam v'amei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yitadar v'yitaleh v'yitalal shemei d'kudesha b'reichon. Leila min kol birchata v'shirata tushbachata v'nechamata da'amiran be'alma v'yimru Amen. Yehi shlama rabba min shemaya v'chayim aleinu ve'al kol Yisrael v'yimru Amen. Oseh shalom b'rumav v'yaseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'al kol yoshvei tevel v'yimru Amen. You may be seated. Shabbat shalom to everyone. Shabbos. We want to say Mazal Tov to Lev on becoming a bar mitzvah. Tomorrow morning, he'll be called to the Torah. Mazal Tov to his family and to Noah, Chantal, and Lennox Ginsburg, and Noah's parents and his sister, who they all grew up here on the birth of their daughter, granddaughter, and sister, Marion Sutton Ginsburg. Tomorrow morning, there's Hachana L'Tfilah with Roly at 8:45 for anyone who'd like to get up a little earlier and prepare with beautiful songs and intentions, liturgical poems before the service at 9:30. After the service and Kiddush, will conclude our 3-session learning, preparing during this month of Elul for Yamim Noraim, for the High Holy Days, with teaching by Cantor David Mintz, our Director of Center for Prayer and Spirituality, on Kol Nidre, uncovering its history, complexity, and transformative power. Everyone is welcome. Tomorrow evening is there are many gateways to the beginning of the Yamim Noraim even starting at Tisha B'Av in a certain way. We're on this long pilgrimage where doors keep on opening. Tomorrow night to Slichot. We'll begin with Havdalah, and a beautiful Havdalah. Everything will be on the 3rd floor in the community house, and we have the great privilege of having Rabbi Dr. Aaron Lieb-Smokler, who's the spiritual Ruchani. She's the spiritual counselor at Yeshivat Maharat, and she's also a fellow at the Hartman Institute, and her specialty is Chassidut, and so she'll be teaching tomorrow evening, and then we'll have a coffee half hour or so, and then come together for the beautiful service of Slichot, which is again one of these gateways into Yamim Noraim, where the melodies finally come alive for the first time, if you haven't been at Slichot every morning like Roly has. And I would invite anyone who's never been to try it, to come to services late at night and hear the melodies of the High Holy Days. It's like a preview, but it helps the soul start moving in the right direction. And as Roly said, we're hoping to build something in these coming weeks. And so this is a path to help starting to make that happen. So we invite you to come. And also, we want to correct something in the announcements in the Kol Yeshurun, that Slichot begins tomorrow night, and then Monday through Friday, there's Slichot 15 minutes before the morning minyan. In the Kol Yeshurun it says 7:30, but it's at 7:15. Okay. Starting Monday, September 23rd. So this Monday through Kol Nidre morning, the minyan for Slichot starts at 7:15, which is 15 minutes early. The shofar is still blown during this time, which is another one of those preparatory experiences.
We know many in the community have had loss in this past year, a death of a loved one, and are anticipating, it's called the empty chair at the table or in shul. And so we have a night of remembrance on Tuesday that will be held in the chapel with Rabbi Rachel Cowan Chapel, with Rabbi Michael Bueno and Ari for a support group for the bereaved. You don't have to be bereaved just in the last year. Anyone is welcome. Roly and Don will continue their special Slichot evenings, Chatanu Lefanecha, this Wednesday evening at 7, which again is a way to prepare with special liturgical poems. And you want to say anything else about it? Reflections, beautiful way. There are many ways to prepare, collectively and individually. So choose something. Choose something. If you haven't renewed your membership, time is running out, at least to get an entrance card to the High Holy Days. We ask you please to do it as soon as possible. Our office has been logging. The last number was 700 calls in the last 2 months. It's a lot of work to help get this community, all of our locations, and everyone in a place that is comfortable, allowing for us to have a very powerful pilgrimage individually and collectively. Please do your part in seeking what you need out early, and at this point, it's not early anymore. No. And we want people to know, for people who are concerned about their entrance cards, if you got an email this week saying your entrance cards are in the mail, they were put in the mail yesterday. If you didn't get an email this week saying your entrance cards in the mail because you missed the deadline, then you will have to come and pick them up at the office, or we will have different places during Wednesday through Shabbat, from what time to what time? It's from 8 in the morning. It's I think from 8 in the morning to 6 in the evening. Yeah. Wednesday, Thursday, Friday, we end a little early for Shabbat, and then Shabbat at Kiddush, you'll also be able to pick up your cards. And then, if you don't despair. There will be a will call table at each location, and you can come there. It's going to take a little longer because people have to verify who you are and so on and so forth, but you will be able to come. Just a reminder that this is a time of year of reflection and intention, and sometimes in the process of trying to get our seat or get into the synagogue or whatever location we're at, we forget what kind of time of year it is. And so as we make our way, we're a community of 4,000 people in multiple locations. It's an enormous effort to make this happen. And so each and every one of us, as we do our own personal reflection, contribute compassion to the collective community as we make our way in every place, to try to remember that everyone is carrying something. And we want to create the possibility that we're holding each other rather than distancing each other at this time. I want to say a welcome to a group of Israelis who work in the educational system in Israel, who are here with the Gesher group, and I would say Bruchim Habayim, they're here with us, and it's an honor to have you here. We'll end with Psalm 27, Achat Sha'alti, on page 59. The bold lines, leave it bold. And then red, the transliteration on the left side. עד שאלתי בית אדוני אותה אבקש שבתי בבית אדוני כל ימי חיי לבחר בנועם אדוני ולבקר בהיעדו לחזות בנועם אדוני ולבקר בהיעדו אחת שאלתי מאת אדוני אותה אבקש שבתי בבית אדוני כל ימי חיי לחזות בנועם אדוני ולבקר בהיעדו לחזות
לעזוב בנועם אדוני ולבקר בהיכלו דירי לי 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 We ask God on this Shabbat to create the place, the quiet, please rise, in us to figure out and find a way of what we need to leave behind, what have been the curses of this past year that we can let go of, and what are the blessings that we might not only invite in, but pave the pathway forward. Give us the strength and the courage to open up our hearts and our souls and our minds to make this a meaningful and an opening pathway for the coming year. Adonai oz le'amo yiten, Adonai varech et ama b'shalom. Shabbat shalom.